עכשיו בואי אני אסביר לך בדוגמה יותר ברורה. אם אני הייתי לוקח כוס דיו ושופך אותה על ידי זריקה באוויר על סדין לבן, כמה פעמים אני צריך לזרוק אותה בשביל שתצא אות א' בכתב דפנה בלי רטוש, ברור וצלול כמו בדפוס? כמה פעמים אזרוק שתצא אות א' בכתב דפנה? זה הסתברות כמעט אפסי, אבל יש קצת משהו אפשרות שאחת למי יודע כמה. שאלה שנייה, כמה פעמים אצטרך לזרוק כוס דיו לאוויר בשביל שתצא האות מ', שימי לב, ליד האלף? ואחר כך לך. מה? כמה? אותו פרינציפ. לא. לא, סליחה. עוד יותר. בטח שעוד יותר, אבל אני אומר לך לא, למה? אני רוצה שהמם תצא ליד האלף בלי למחוק את האלף, אחרת לא יהיה לי אלף ומם. אני צריך אלף ומם עכשיו. כמה פעמים צריך לזרוק עד שיצא מם ליד האלף בלי למחוק את האלף? כמה פעמים? עוד יותר קרוב לאפס. פעם אחת רק, אם לא זה ימחק את האלף. עד שעשיתי אלף לקח טריליונים. אם אני אזרוק מם עד שיצא ימחק לי את האלף, עכשיו נחזור לאלף, אף פעם לא יהיה לי יותר מאלף או מם. כמה פעמים אני צריך לזרוק את הכוס בשביל שיצא נון ליד המם בלי למחוק את האלף והמם? פעם אחת. זה לא ייתכן, כי את אמרת בעצמך שבשביל פעם אחת א' צריך הרבה, בשביל פעם אחת לפגוע אי אפשר, ואם אפשר אפילו פעם אחת בנס, פעמיים ודאי אי אפשר. אז שימי לב יהודייה יקרה, א' ומ' ונון וו', נון סופית, אמנון באותיות לא יכול להיות במקרה לעולם. אז איך אמנון, יצחק, שלם, מיליארדים תאים, מחוברים בהתאמה, אחד מתפקד עם השני, יכול להיות הביג בנג? זה ילד קטן אפילו מבין. תראי, אני מצטער שאין לך קוקו הערב. בהרצאה האחרונה שהייתי בדימונה היה עיתונאי, והוא גם כן היה לו דיאלוג איתי, ובסוף הדיאלוג הוא השתכנע והוריד את הקוקו. הקוקו שלו פה? הנה, אומרים לי שהקוקו שלו פה. הנה הקוקו של העיתונאי מדימונה. יש לי עוד כמה, את רואה? זה קוקו אשכנזי, בלונדיני. יש לי מכל העדות. זה תימני עם ליבה. יש לי גם משהו ספרדי, תסתכלי, תרשמי. את רואה? יש לי גם עגילים, 2 קילו עגילים, את מבינה? זה אלה שמתווכחים איתי, ברוך השם, בסוף הם ילדים טובים. לכן אני רוצה להגיד לך דבר אחד, שהעולם ודאי מורה שיש בורא מסיבה אחת פשוטה. המיקרופון הזה יותר מדי חכם מכדי שיעשה לבד. ואני אסביר לך דבר פילוסופי פשוט. אם המוח זה דבר אדיר, חוכמה שכל המין האנושי עד היום לא הצליח לפענח את המוח. עד היום אנחנו לא יודעים לנצל 5% מהמוח. אנחנו לא מבינים את המוח, רק מעט מן המעט. עכשיו רק מתחילים קצת לעשות מיפוי על אזורים במוח. המוח הזה נעשה במקרה. אתם יודעים כמה נימי דם יש במוח? אם מותחים את המוח, זה לא אני אמרתי, זה מדענים ובתוכנית טלוויזיונית בישראל. אם יפתחו את נימי הדם במוח, האורך שלהם עד הירח וחזור. מי סלל את זה בפנים? אלה פלאות.
אני רוצה להבין דבר אחד. המוח הזה הוא יותר חכם מהמחשב הכי חכם. הוא יותר חכם מכל דבר חכם, כי הוא מייצר את החוכמה בעולם. אם זה הדבר הכי חכם, מוכרח שיהיה חכם שתכנן את החוכמה הזאת. מי קדם למוח שהיה לו מוח לעשות מוח? מה את אומרת על זה? מי המוח שעשה את המוח? אנחנו חוזרים לאותו הדבר, אני לא יודעת. הטענה שלי שגם אתה לא יודעת. אבל ברור לך שמישהו עשה, כמו שברור לך שהשעון לא נעשה לבד. פוקוס פוקוס. זה מיליארדי שנים של עשייה מדבר שהוא היה פרימיטיבי. בואי נגיד שזה ממיליארדי, אבל מישהו עשה. אבל זה לא פוקוס פוקוס שזה נעשה כשעצמו שלם על ההתחלה. היה תהליך התפתחותי מאוד מאוד ארוך. אני אשאל אותך שאלה. תגידי לי, זו שאלה משהו שבכלל עכשיו אני אומרת, אני לא מחדש לך כלום. בסך הכל... ודאי, אני לא מאשים אותך כמחדש את התיאוריה הזאת, תיאוריה. לא תיאוריה. אני פשוט אומרת מה ש... כל מדעני העולם ללא יוצא מן הכלל טוענים, זה הכל. טעות יש לך. איינשטיין לא אמר כמוך. איינשטיין אמר שיש אלוקים.